מדיווחי רבנים למען זכויות האדם. בסוף השבוע האחרון, מתנחלים קיצוניים ביצעו שורה של תקיפות נגד הכפר הפלסטיני עוריף ונגד העיירה חווארה. אישה כבת 70 נפצעה בראשה מהאבנים והושפזה במצב בינוני. עכשיו, קיצוניים ואלימים יש בשני העמים. השאלה היא איך הרשויות, איך כוחות הביטחון פועלים. לפי דיווחי הפלסטינים, ולפי פעיל השטח שלנו, לא ראינו שום פעילות מסיבית של כוחות הביטחון. הגיעו מעט מאוד חיילים, וקצין צהל שניסה להתערב, אף נרגם באבנים ונפצע גם כן. לא ראינו פשיטות על היישובים מהם יצאו הפורעים. לא ראינו הקפצה של כוחות רבים. לא ראינו טיפול משמעותי. לא ראינו מעצרים נרחבים. אלימות קיימת, השאלה איך הרשויות מטפלות או לא מטפלות בה. תודה רבה.